שלום לכולם, ליסגל, חבר שלי היה חולה בסוכרת, סוכרת מסוג שתיים, והוא עשה כל מה שהוא היה צריך לעשות, הלך לרופא, הלך לדיאטנית, הוא קיבל תזונה. הייתי מאוד קרובה אליו, וראיתי שהוא באמת עושה הרבה מאוד מאמצים, ולצערנו הוא נפטר בגיל הרבה יותר מדי מוקדם, בגיל 49, מהסיבוכים. של סוכרת. שזה נדיר לו גיל כזה מוקדם, אבל בכל אופן. וסוכרת נשארה מאוד קרובה אליי, לליבי, וכשנחשפנו, אני ויובל אופק ומריוס נחט, לטכנולוגיה של מכון ויצמן, שבעצם באה להתמודד עם אותה מגפה מטאבולית שמשתוללת בעולם, 40% מהאמריקאים הם טרום סוכרתיים. 50% מהסינים הם טרום סוכרתיים, ישראלים הם קצת יותר טובים, אבל אנחנו שם בדרך, כעשרה אחוז מהאוכלוסייה יש לה סוכרת מסוג 2, וכמו שאנחנו יודעים זו מחלה מאוד קשה. ובעצם הבעיה היא, שאנחנו מנסים לפתור, היא שאנשים הם פרסונליים, הם מגיבים שונה לאותו סוג מזון או לאותו הרכב של ארוחה. וכשאנחנו מנסים לעזור לאנשים לאכול תזונה שהיא תזונה שמנרמלת להם את הסוכר בדם, ואנחנו נותנים את זה בצורה שהיא one size fits all, כאילו אתה תאדי אתה לכולם, אז אנחנו עוזרים אה, במשהו, אנחנו תכף נראה לכם את המחקרים, עוזרים קצת, אבל בהרבה מאוד מקרים גם אה, ממליצים על מזונות שעושים בדיוק את ההפך. ובעצם, אה, צורך לנרמל את הסוכר בדם, שזה באמת מה שאנחנו מתפקסים עליו, הוא צורך מאוד ברור גם לאנשים בריאים, גם לאנשים כמובן עם סוכרת, עם השמנה. סוכר בדם לא מאוזן, הוא ריס פקטור להרבה מאוד מחלות, גם לסרטן, גם להתקפי לב. אז כל אחד שרוצה לצרוך בעצם צונה בריאה, צריך לעשות את זה בצורה שלא מקפיצה את הסוכר. אנחנו מדברים הרבה בדייטו על סוכר. והאפליקציה שלנו נותנת ציון של סוכר למזונות ולארוחות. אבל אנחנו מודעים באותה נשימה שזה לא חזות הכל. יש פרמטרים נוספים שחייבים לקחת בחשבון כשמדברים על תזונה בריאה. אחת הדוגמאות הטובות תמיד מדברת על הוספה של שומן. 60-66 אחוז מהאנשים מגיבים היטב להוספה של שומן, זה מיישר להם את הגרף של הסוכר. אבל אז מתחילים לשאול את השאלות, איזה, איזה, איזה שומן, האם זה שומן רווי, האם זה חמאה. ובעצם אנחנו מסתכלים על הפתרון שלנו, לפחות כרגע, עד שהוא יתרחב בעזרת מחקרים לדברים נוספים, כפילטר נוסף. אנחנו משתפים פעולה. עם דיאטניות, תזונאים, שבעצם מביאים את הערך הנוסף על הפילטר הזה של הסוכר. אם יש למישהו כולסטרול גבוה, צריך לקחת את זה בחשבון. הרבה מאוד אנשים עם סוכרת, יש להם מחלות נוספות שצריך לקחת בחשבון. לאנשים יש בעיות עם הקליות, צריך לקחת את זה בחשבון. אז ההסתכלות שלנו היא בפירוש מפוקסת על סוכר, כי זה פותר הרבה מאוד מהבעיות, אבל אנחנו בהחלט מודעים לזה שזה לא אה, הפילטר היחיד שצריך להסתכל עליו. זה קצת הקדמה. למה אנחנו שונים? אנחנו שונים בהרבה מאוד פרמטרים. אנחנו שונים בדרך שבה אנחנו אוכלים, אנחנו שונים בדרך בגנטיקה שלנו, בחיידקי המעי, בדרך שבה אנחנו מתנהלים בעולם, כמה אנחנו ישנים, כמה אנחנו בלחץ, כמה אנחנו עושים פעילות גופנית. כל הפרמטרים האלה ביחד מבדילים אחד, בן אדם אחד מהשני. קצת לגעת על חיידקי המעי. תחום מאוד מאוד חדש, אני מניחה שרובכם כבר איכשהו שמעתם על התחום הזה, הוא מאוד בחיתולים, אנחנו החברה הראשונה שתגיד את זה בצורה מאוד ברורה על כל במה, חיידקי המעי הם בתחילת המחקר, אנחנו מבוססים על מחקר של פרופסור ערן סגל ופרופסור ערן אלינב ממכון ויצמן, הם שני מדענים מובילים בתחום של חיידקי המעי, וגם הם הראשונים שיגידו שהכל עדיין נחקר. הוא נחקר ברמה כזאת שעוד לא ברור, יש הרבה מאוד עדויות, אבל עוד לא לגמרי ברור, הקשר הקוזלי. האם חיידקי המעי גורמים לסכרת, כן או לא. או האם הם תוצאה, סוכרת למשל נגרמת ממשהו אחר, ואז חיידקי המעי בעצם משתנים בהתאם. כי רואים דפוס שונה לחיידקים לאנשים שיש להם סוכרת, ולאנשים שיש להם השמנה, ולאנשים שיש להם קרון. אבל לא לחלוטין ברור מי גורם למי, והאם זה בכלל משהו שהוא דואלי. מה שכן רואים זה הרבה מאוד אה, קורלטיביות. זה חד משמעית, גם בדאטה שלנו רואים קורלטיביות ברורה בין מחלות לבין חיידקי המעי. ויש הרבה מאוד עדיין עדויות, אה, למשל הראשונה בהן זה השללות צואה. מי ששמע כבר את התהליך הזה, לוקחים צואה, במק... בעצם חיידקי המעי של בן אדם בריא, משתילים אותו, אותה, את הצואה, לבן אדם שיש לו זיהום, למשל סידיף. וב-90 ומשהו אחוז מהמקרים נפטרת, נפטר הזיהום על ידי השתלת הצואה. זו דוגמה מאוד ברורה למשהו קוזלי. וגם במצב מטאבולי, כשלוקחים חיידקי מעי של בן אדם בריא ומשתילים אותם במישהו שיש לו תנגודת אינסולין, רואים שיפור בתנגודת האינסולין של האדם לטווח קצר, שבוע, שבועיים, המחקרים יראו שיפור. ויש אינסוף עדויות היום, ככל שהמדע מתקדם, ללינק קוזלי, בין חיידקי הבעי לבין אה, הרבה מאוד מהמחלות שאנחנו היום מכירים, כולל פרקינסון, כולל אה, אלצהיימר, אה, הרבה מאוד אה, דברים, לא רק דווקא מטאבולים. אז התחום הזה הוא תחום מאוד מאוד חדש, אה, ובעצם הוא נחקר במסגרת המחקר שנעשה במכון ויצמן על הטכנולוגיה שפותחה, אלף אנשים חוברו, לקחו מהם הרבה מאוד אינפורמציה. אה, פורסם בז'ורנל בסל פייפר בנובמבר, ובעצם מה שהם הראו זה שהם יודעים לקחת הרבה מאוד מרכיבים ולהתייחס לזה כ-machine learning play. אנחנו ב-day two והרבה מאוד מהלקוחות שלנו מאוד מתעצבנים על זה, לא אומרים, יש לך את החיידק הזה והזה ולכן יש לך תגובת סוכר כזאת וכזאת, זה חסר אחריות להגיד את זה. אנחנו לא יודעים את הקשר הזה, אנחנו יודעים להסתכל בבלק בוקס. אוספים פרמטרים, חיידקי המי זה רק אחד מהפרמטרים שאנחנו אוספים, אנחנו אוספים בדיקות דם, אנחנו אוספים אה, את הלייפסטייל דרך השאלונים, וכל הדברים האלה מקבלים ערך פרדיקטיבי דרך השאלון, דרך התוכנה. ואז בעצם לכל אחד בונים את הפרדיקטור האישי שלו, שיודע לחזות את תגובת הסוכר לכל ארוחה, אה, בדידה או מלאה, אפשר ממש להכניס את כל הפרמטרים והאלגוריתם יודע לתת לזה ציון. ורק קצת להראות שהדברים לא טריוויאליים, אלה יום ממוצע, יום לדוגמה במחקר שנעשה על ידי מכון ויצמן, מחקר ה היה לו שלב שני, אנשים קיבלו שני סוגים, סוג טוב, מקפיץ, סוג לא טוב, יום טוב, יום רע, במשך שבוע, שבוע טוב, שבוע רע, קשה לדעת מה טוב ומה רע, לבן אדם הספציפי הזה מצד ימין הדיאטה הייתה הדיאטה הטובה, ובצד שמאל הדיאטה הרעה. לאנשים אגב, היו לפעמים ארוחות שהופיעו מצד אחד בטוב, לבן אדם השני הם הופיעו ברע. ואנשים עשו את זה שבוע, היו מחוברים שבוע טוב, שבוע רע, מחוברים לסוכר רציף, ואלה התוצאות. במשך שבוע, שהיה שבוע רע, מקפיץ סוכר, כל ה... במשך שבוע, זה מה שאנחנו רואים פה, הסוכר עלה, ירד, עלה, ירד, עלה, ירד, ירד גם יותר מדי. השלב הזה שיורדים, אגב, אני קוראת לו השלב כל הדיאטות נופלות, כל הדיאטות נשברות, נהיים נורא עייפים, נהיים נורא רעבים, יש חשק למתוק, לא שולטים על מה שאוכלים. ובדיאטה הטובה, אני לא מקפיצה את הסוכר, כשהוא מזכירה לכם, אכלו מזונות טובים, דיאטה מאוד עשירה, זאת הייתה תגובת הסוכר. הסוכר נורמל על פני שבוע בצורה מאוד מאוד מרשימה. כל זה מפורסם, שוב אני אומרת, באחד מהז'ורנלים המדעיים הטובים אה, בנובמבר של 2015. אה, זה התוצאות על הלקוחות שלנו, אנחנו רואים ירידות מרשימות ב-HB1C על הלקוחות מספור שתיים, זה כאילו האפקט הדרמטי, היה... הזמן נגמר לי, אה, אבל מה שיותר רציתי להראות זה את המחקר הקליני, פחות את הלקוחות שלנו, יש מחקר לטווח ארוך שנעשה במכון ויצמן, ובעצם אלה התוצאות, 100 אנשים קיבלו את הדיאטה שלנו, 100 אנשים מקבלו את הים התיכונית, ועוקבים אחריהם במשך חצי שנה עם הסוכר רציף, ואנחנו רואים שאנחנו הורדנו ב-60% את הזמן שאנשים מבלים אה, מחוץ לטווח שמקפיץ את הסוכר, הטווח הבריא זה טרום סוכרת, מעל 140 נחשב טווח לא בריא, ואנחנו בעצם הצלחנו להראות שהתוצאות הרבה יותר טובות בדיאטה הפרסונלית. זהו, המוצר שלנו, אין צורך כל כך להרחיב עליו, נגמר הזמן, אבל בסופו של דבר מה שאנחנו מנסים זה לפנות לאותה אוכלוסייה דרך מטפלים ככל שאנחנו יכולים, יש לנו שיתופי פעולה עם תזונאים, מתחילים שיתופי פעולה עם כללית, בתקווה בזמן, בימים הקרובים, בעצם כללית תיתן את זה כחלק מהמערך תזונה שלה למטופלים שלה, לכל המבוטחים של כללית. בליווי תזונאים, זה אלמנט מאוד מאוד חשוב מבחינתנו, שכללי תלווה את זה עם תזונאים, וזה לא רק שגר ושכח, בואו נזרוק אפליקציה ונשנה לכולם את החיים. זהו, תודה רבה.